ראותי חנוכה, הפרק המלא. בואו נרים יחדיו את המורל, את הידיים נניף למעלה ונקפץ אל על. כף מצד אל צד נמחה, עכשיו גם נסתובב ונשלח חיבוק גדול לשם מתוך הלב. כולם איתי, טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי, ראותי טי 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 טי, איתי איתי איתי, כולם ביחד תשמחו איתי. רוצים לקבל מראותי במתנה עשרות דפי צביעה? זה פשוט ואפילו כיף. מצטרפים למשפחה של ראותי, נרשמים כמנויים לערוץ היוטיוב כאן בכפתור האדום, כותבים את הפרטים שלכם בקישור המצורף בתיאור הסרטון, ועשרות דפי צביעה נשלחים ישר אליכם. איזה כיף, ניפגש! זו הפעם הראשונה שאני מכינה סופגניות. בוא נראה מה כבר יש לי פה. קערה יש. קמח. קמח יש. סוכר, כדי שזה יהיה ממש מתוק. סוכר טעים יש. מה עוד צריך? גם ריבה שיהיה כזה טעים. זהו, נראה לי שכבר הכל מוכן. אפשר להתחיל? להכין על השולחן. טוב, נכין סופגניות קטנות, אפילו בינוניות. לא בינוניות, אני אעשה סופגניות גדולות. טוב, אז קדימה, יש לנו כבר קמח, נשים גם קצת סוכר. טוב, רגע, חסר נראה לי משהו לסופגניות. חסר, קמח יש, סוכר, אויש, שמן, שמן חסר, אוף, טוב, מה אני אעשה? נו, מה הבעיה? אני אלך לקנות מהמכולת. אבל, רגע, אני לא בטוחה שהמכולת פתוחה. רגע, מזל שיש לי פה שעון. אויש, זה בדיוק השעות שהמכולת סגורה. אוף, מה אני אעשה עכשיו? אני חייבת שמן לסופגניות. אוף, טוב, אין ברירה, אני צריך לחפש מישהו שיוכל לעזור לי. אבל אין פה אף אחד. רגע, אני רואה שם את סתם. רגע, בטוח סתם יוכל לעזור לי. סתם, סתם. סתם! יואו, איזה משעמם לי פה, אף אחד לא בא, יואו! הנה סתם! שלום סתם! היי, שלום ראותי! סתם, אולי יש לך במקרה... שוקולד? לא, לא שוקולד. אולי יש לך במקרה... מרשמלו? שמן. מה? אני שמן? שמן לסופגניות. שמן, שמן, בסדר, שמן. כן, כן, שמן לסופגניות. סתם אתה גאון. אז אני לא שמן? לא. בסדר, שמן. נו, אז תשאלי דוד שלך, שלומי, הוא שמה. רעיון מצוין! דוד שלי שלומי, איך לא חשבתי עליו? תודה רבה לך סתם. להתראות, דוד שלומי! Na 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 na
לא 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 מי זה? מה זה? מה זה? מה קרה? לא הבנתי כלום. מה? מי את? את? מי אני? מה זאת אומרת מי אני? אני ראותי. טי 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 ראותי טי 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 טי. טוב, שלומי, היום אני מכינה סופגניות לכל השכנים. ולשלומי? שלומי? מי זה שלומי? אני שלומי. שלומי? שלומי וסתם. שלומי וסתם, סתם ושלומי. אין כמוך. אין? טוב, שלומי, שלומי, אני פשוט צריכה שמן. יש לך אולי שמן לסופגניות? את יודעת שהשמן כאן בארץ ישראל הוא השמן הטוב בעולם? באמת? כן. אבל איך זה יכול להיות? יש לנו ארץ קטנה כזאת. קטנה קטנה, אבל מרכז העולם. באמת? יש הרבה מדינות, חלקן גדולות וחלקן קטנות. לכל מדינה יש שפה שונה, בתים ונופים המיוחדים רק לה. מרוקו, צרפת ויפן, ספרד, טורקיה, ברזיל ואיראן, רוסיה, הולנד ובלגיה, תאילנד, הודו, בולגריה. עולם יש הרבה מדינות, חלקן גדולות וחלקן קטנות. לכל מדינה יש שפה שונה, בתים ונופים המיוחדים רק לה. אפריקה, פולין, לטביה, גרמניה, אוזבקיסטן, ליבריה, קפריסין, ניגריה, אמריקה, מולדובה, איטליה, אנטארקטיקה. גרים בארץ קטנה שבקושי רואים על המפה, עליה כל יהודי חלם, ארץ ישראל היא מרכז העולם. אנחנו גרים בארץ קטנה שבקושי רואים על המפה, עליה כל יהודי חלם, ארץ ישראל היא מרכז העולם. כשבני ישראל יצאו ממצרים, הם הלכו במדבר, הלכו והלכו והלכו איזה 40 שנה. וואו. כשהגיעו לארץ ישראל, הם שתלו עצי זית, ומהזיתים הפיקו שמן משובח. משובח. הכוונה היא שמן טוב, מצוין, מעולה, הכי מושלם בעולם. לא, לא, שלומי, בדיוק כזה שמן אני רוצה. בדיוק כזה? כן, שמן משובח. ראותי, אין לי כזה משובח. אז מאיפה אני אביא עכשיו שמן משובח? יש לי רעיון. בואי נספור יחד עד שלוש. נספור עד שלוש? כן. אחת, שתיים, שלוש! מה זה? אני לא מבינה. מה קרה לי? מי את? מי אתה? מה? מה? מי את? מי אתה? אני שלומי, נו. אני ראותי. ראותי, אוף. מה? רגע, מה זה? לאן הגענו? לא יודע, זה נראה כמו מקום קדום כזה. קדום? היי, רגע. סליחה. לאן הגענו? למודיעין. מה קורה? יש חדש? מה? חדש? יהודה המכבי וכל החיילים. אנחנו לא יודעים שום דבר, אנחנו... רגע, שנייה, אנחנו באנו לחפש שמן, יש לכם פה אולי שמן? כן. שמן, כולם מחפשים שמן. נו. אני מציעה, אולי תלכו לחפש בשוק. תודה רבה. כן. זה שם? נראה לי. תודה, להתראות. להתראות. שוק.
הם עושים קדימה הכי יפים! רק היום! יום תענוג! רק היום! רק היום! יא! שלומי, תסתכל! הביאו לי תפוח! רעותי! מה מברכים על תפוח? תפוח? כן! תפוח הוא גדל על עץ. נכון. אז מברכים עליו, בורא, פרי העץ. מעולה, מעולה. רעותי, את ממש מוכשרת. ומה מברכים על מלפפון? מלפפון? מלפפון הוא גדל באדמה. נו. ואת מברכים עליו, בורא פרי, האדמה. את נהדרת. אז מה מברכים על שוקו? שוקו. שוקו. פירות, פירות ירקות. וואי, סטבח שימוי זית. לכל מאכל יש ברכה, כך עשו עוד מימי התורה. אמא ואבא לפני שאוכלים על כל מאכל הם מברכים. תודה לאלוקים על כל מה שברא, על האוכל הטעים, כולנו עכשיו, עכשיו מברכים. על פי שגדל על העץ נברך בורא פרי העץ, על ירק שצמח מתוך האדמה נברך בורא פרי האדמה, על פרי שגדל על העץ נברך שצמח מתוך האדמה נברך בורא פרי האדמה. על מאפים וסוגי עוגיות נברך בורא מן המזונות, ונברך על מים תה או שוקו. רגע, השמן, סליחה, אולי יש לכם פה איזשהו קד של שמן, שמן טוב? שמן, אין שמן בכל הארץ, היוונים שברו את כל קדי השמן. רעותי, אני לא ידעתי שהמצב הוא כזה. מה זה? מה זה? מישהו מגיע. יש פה מישהו, תראו, יש לו גם משהו ביד. היי, מה זה, בשבילי? זה נראה כמו מגילה. שלומי! מה שלומי? תראה, נראה לי כתוב שם משהו, תסתכל. הודעה חשובה. החיילים של יהודה המכבי הצליחו לשחרר את בית המקדש! תקשיבו, תקשיבו. הם חיפשו וחיפשו ומצאו קד שמן קטן שחתום בחותמת כהן גדול, ואיתו אפשר להדליק את המנורה ליום אחד! לשמונה ימים,
לשמונה, אני למדתי את זה בגן, זה הגננת סיפרה, זה לא ליום אחד, זה הספיק בסוף. רעותי, שש! הנה, זה ממשיך. ברגע זה, לוחמי יהודה המכבי מבקשים להביא לבית המקדש שמן כדי להמשיך ולהדליק את המנורה. הם רוצים שנביא עוד שמן. אבל היינו שמן, היינו שמחים לעזור. שמן חדש, זה ייקח המון המון זמן. מה נעשה? אצלנו בגן, כשיש משימה, עובדים בשיתוף פעולה. אז בואו ונכין ביחד שמן חדש למקדש. יודעת מה ראה אותי? זה רעיון נפלא. בשיתוף פעולה, נדליק את המנורה! שניפרד היום מכל החברים, תדעו שהיה לי כיף וגם היה נעים ללמוד יחדיו כל כך הרבה, לצחוק ולענות, אבל עכשיו הגיע הזמן לומר להתראות. אז נאמר תודה לכל אחד מכם, איזה כיף שיש לי חברים כמוכם, תודה שנתתם המון המון כוחות, עכשיו הזמן לומר שלום, עוד שוב להתראות. כל אחד מאיתנו יש כוחות מיוחדים, לא משנה אם אתם גדולים או עדיין ילדים, אז רק חפשו את הכוחות שבתוככם עמוק ותגלו המון שמחה, אהבה וצחוק. נאמר תודה לכל אחד מכם, איזה כיף שיש לי חברים כמותכם, תודה שנתתם לי המון המון כוחות, עכשיו הזמן לומר שלום, עוד נשוב להתראות. אז במקום להתעצב נוסיף את קצב מהלב ובחיוך גדול נודה ביחד על הכל. שמן הפקנו. ראותי, כל הכבוד. זה ממש הצליח. תיקחו את השמן הזה ותביאו אותו לכהן, לבית המקדש. בואי ראותי, אנחנו כבר צריכים ללכת. מה? כן, בואי. כל הכבוד, הצליח לך. עכשיו כבר מאוחר, אנחנו צריכים לחזור. הביתה? הביתה.
שלום לך. שלום וברכה. אני רוצה להודות לך על השמן הרב שהפקת. תודה רבה. תודה, אני לא עשיתי את זה לבד. עשינו את זה כולנו יחד בשיתוף פעולה. שיתוף פעולה. נהדר. הנה, הנה לך אחד הקדים. מה? קחי לך את השמן. בשבילי? כן, ותעשי איתו מעשים טובים. מעשים טובים. תודה רבה לך. ועכשיו, קדימה, לירושלים! אחת, שתיים, ושלוש! נרלי, נרלי, נרלי דקי, בחנוכה נרי אדליק, בחנוכה נרי יאיר, בחנוכה שירי אשיר, בחנוכה נרי יאיר, בחנוכה שירי אשיר. חולל השם למכבים, על הניצים ועל הנפלאות אשר חולל השם למכבים. וואו!
תודה על הסופגניות. תודה רבה גם לך על השמן. אה, את צריכה לומר תודה לכהן הגדול. תודה רבה, כהן גדול. מה? אתם נראים לי ממש ממש דומים. חג שמח! חג שמח! היי ילדים, אתם יכולים להמשיך ליהנות מעוד הרבה סרטונים יפים, מצחיקים וערכיים של רעותי ושלומי וסתם. אז איפה רואים את הסרטונים האלה? פשוט מאוד, כדי למצוא את הסרטונים המרתקים של שלומי וסתם, פשוט כתבו ביוטיוב שלומי וסתם. וכדי למצוא את הסרטונים המרתקים של רעותי, פשוט כתבו רעותי ביוטיוב. תהנו, מחכים לכם בפנים. שירי ילדים עם רעותי. נרלי, נרלי, נרלי דקית, בחנוכה נרי אדליק, בחנוכה נרי יאיר, בחנוכה שירי אשיר, בחנוכה נרי יאיר, בחנוכה שירי אשיר. מקדשנו בגיל ובשמחה ממלאים את ליבנו, לילה ביום סביב עוננו איסוף סופגניות, נאכל במלרות, האירו האדליקו נרות חנוכה רבים, על הניסים ועל הנפלאות אשר חולל השם למכבים, על הניסים לאות אשר חולל השם למכבים. באנו חושך לגרש, בידינו אור באש, כל אחד הוא אור קטן וכולנו אור איתן, סור החושך סורה מפני האור, סורה חושך על השחור, סורה מפני האור. חנוכה, חנוכה, חג יפה כל כך, או חביב מסביב בלי לילד רע, חנוכה, חנוכה, סביבון סוף סוף, סוף נסוף, סוף נסוף, מה נעשה?
שלום לכל הילדים והילדות. איזה כיף לי כאן היום איתכם להיות. אני רעותי חברה של כולם, אוהבת לשמח להאיר את העולם. עוד מעט נתחיל כולנו כאן בחגיגה, לא צריך בלונים וגם לא צריך עוגה, כי כל מה שצריך זה רק כמה חברים שצוחקים ביחד, רוקדים וגם שרים. אז בואו נרים יחדיו את המורל, את הידיים נניף למעלה ונקפוט אל על, כף מצד אל צד נמחה, עכשיו גם נסתובב ונשלח חיבוק גדול לשם מתוך הלב. טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. כמה חשוב זה להושיט עזרה לכל מי שזקוק, חבר או חברה. אז בואו נרבה באהבה כולם, ולמלא בטוב את כל העולם. זה לא קשה, זה דווקא דף פשוט, צחוק, שמחה, חברות ורעות. אז בואו נרים יחדיו את המורל, את הידיים נניף למעלה ונקפוץ אל על, כף מצד אל צד נמחה, עכשיו גם נסתובב ונשלח חיבוק גדול לשם מתוך הלב. כולם איתי, טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. אז בואו נרים יחדיו את המורל, את הידיים נניף למעלה ונקפץ אל על, כף מצד אל צד נמחה, עכשיו גם נסתובב ונשלח חיבוק גדול לשם מתוך הלב. כולם איתי, טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, כולם ביחד תשמחו איתי. טי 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 טי, רעותי טי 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 טי, איתי איתי איתי, כולם ביחד תשמחו איתי. מהי הדרך, זו לגמרי חידה, אם
שיש לי לאהוב זהו כוח כה פשוט ובכל זאת כל כך מופלא מה שצריך זה לעצור ולומר תודה שנתעורר את הקסם נחולל גם אם הטוב קצת מסתתר למצוא אותו אז נשתדל נאמר תודה על מה שיש וגם על מה שלא בקסם התודה יעשה כבר את שלו תודה היא קסם קסם כל שיש לי גוף פרי תודה על אוכל חם וגם טרי תודה היא קסם קסם כה גדול אמרו מילה אחת בעצם תודה גם היה נעים ללמוד יחדיו כל כך הרבה לצחוק וליהנות אבל עכשיו הגיע הזמן לומר להתראות אז נאמר תודה לכל אחד מכם איזה כיף שיש לי חברים כמוכם תודה שנתתם לי המון המון כוחות עכשיו הזמן לומר שלום עוד שוב להתראות כל אחד מאיתנו יש כוחות מיוחדים לא משנה אם אתם גדולים או עדיין ילדים אז רק חפשו את הכוחות שבתוככם עמוק ותגלו המון שמחה אהבה וצחוק אז נאמר תודה לכל אחד מכם איזה כיף שיש לי חברים כמותכם תודה שנתתם לי המון המון כוחות עכשיו הזמן לומר שלום עוד נשוב להתראות אז במקום להתעצב נוסיף קצת קצב מהלב ובחיוך גדול נודה ביחד על הכל תודה לכל אחד מכם איזה כיף שיש לי חברים כמותכם
תודה שנתתם לי המון המון כוחות. עכשיו הזמן לומר שלום, עוד נשוב להתראות. אז אומר תודה לכל אחד מכם, איזה כיף שיש לי חברים כמותכם. תודה שנתתם לי המון המון כוחות, עכשיו הזמן לומר שלום, עוד נשוב להתראות. עכשיו הזמן לומר שלום, עוד נשוב להתראות. רוצים שרעותי תבוא לחגוג איתכם יום הולדת? פשוט תתקשרו למספר שמופיע כאן. איזה כיף, ניפגש! רעותי, כולם ביחד תשמחו איתי. נרלי, נרלי, נרלי דקי, בחנוכה נרי אדליק, בחנוכה נרלי.